הכירו את מיכאל מילנר ממי אביבים. מיכאל עובד בתחום המים והביוב 42 שנים. הקולגות והחברים לעבודה רואים בו כמאגר בלתי נדלה של מומחיות וידע. מיכאל אחראי על התקינות של כל מתקני המים והביוב בעיר, בכדי לאפשר אספקת מים שוטפת וסילוק ביוב לכל תושבי תל אביב-יפו. סחטיין מיכאל! מיכאל והצוות שלו דואגים לאספקת 131,000 מטר קוב ביום, ומסלקים כ-115,000 מטר קוב ליום. לצורך השוואה, בריכה ממוצעת מכילה 1,000 מטר קוב מים. בצוות של מיכאל 15 עובדות ועובדים, ובתחומי האחריות שלהם נמצאים 4 חיבורי המים של חברת מקורות לעיר, 3 בריכות אגירה בנפח כולל של 45,000 מטר קוב מים, 7 קידוחים לשאיבת מים, 6 תחנות לשאיבת מי ביוב, ועוד ועוד. מיכאל משווה את אספקת המים בעיר לאספקת אדם בגוף האדם. משאבות המים עושות בדיוק את אותה פעולה שעושה הלב. מה נגיד, האיש נותן לנו מכל הלב. אז בפעם הבאה שאתם פותחים את הברז בבית שלכם, והמים זורמים בכיף שלהם, תזכרו שמיכאל שלנו עומד בצד השני ודואג לזה 365 יום בשנה.